מה שהם עשו זה למחוק את עזה לגמרי, לא להשאיר שם בן אדם אחד, זה פשוט חיות אדם. כשאני מדבר על כיבוש, גירוש והתיישבות עד הליטני ובכל עזה, מסתכלים עליי כמו משוגע, תסתכלו עליי כמו משוגע ותישארו עם החזון של השמאל, עם התבוסה של השמאל. כל החיילים חושבים כמוני, כמו שאמר ידידי יקר, אנחנו לא שורפים את הכפר, אנחנו מוחקים להם את הכפר וצריכים לשרוף להם את הכפר.